מצד אחד, הנזיר נקרא חוטא. מסכת תענית י"א. מצד שני, נקרא קדוש. אי אפשר לומר שהוא לא חוטא, שהרי למה לאסור דברים שהקדוש ברוך הוא התיר? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לאסור, יכול לאסור. הגמרא אומרת, היושב בתענית נקרא חוטא, קל וחומר מנזיר. ומה נזיר שהזיר את עצמו רק מן היין? נקרא חוטא, מי שיושב בתענית על אחת כמה וכמה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לאסור, הוא יודע לעשות, אבל הוא לא אסר, אז זה מותר. הרמב״ם, בשמונה פרקים פרק ד', מביא ירושלמי, לא דייך מה שאסרה תורה, שעוד אתה מוסיף, ואם צריך לשבת בתענית, ולהיות נזיר, אז בשביל מה השם ברא את הדברים האלה? אמנם תגידו, הוא ברא חזיר, וזה לא בשביל לאכול. נכון. אבל צמחים, אין אף צמח אסור, אומרים הראשונים. אוכלה כן, אבל זה זמני. אבל צמח אסור אסור, אין. לכן, היושב בתענית נקרא חוטא. מצד שני, גם כי כתוב בתורה, על אשר חטא על הנפש. נגד נפש, איזה נפש חטא? הנפש שלו. מצד שני, כתוב בתורה קדוש. נקרא קדוש. היושב בתענית נקרא קדוש. קל וחומר מנזיר, שרק הזיר את עצמו מן היין נקרא קדוש, והוא יושב בתענית נקרא קדוש. אי אפשר לומר שהוא לא נקרא קדוש. כמו שאמר אדמו"ר אחד דרוש, איש כי יפלי לנדור נדר, יפלי. מה זה יפלי? יפריש. הוא מפריש דברים. הם מותרים והוא מפריש אותם. גם הרמב״ם. הלכות הפלאה. כלומר, להפריש דברים הצידה. לא משתמש בהם. הוא אמר דרוש. רבי אברהם בן עזרא אומר. כי יפלי. איזה פלא, איזה פלא. אנשים רודפים אחרי תענוגים, עוד תענוגים, עוד תענוגים. והוא, תענוגים מותרים, הוא אוסר על עצמו, איזה פלא. זה רבי אברהם בן עזרא. ואיש או אישה כי יפלי לנדור נדר נזיר לזיר השם. ו... אדמו"ר אחד אמר דרוש, האם באמת אדמו"רים ורבנים עושים פלאים? כן, יפלי לנדור נדר. אנשים שקועים בענייני עולם הזה, והוא פורש. נכון, זה פלא? פלא. זה דרוש כמובן, כי יפלי זה מלשון להפריש. אבל רבי אברהם בן עזרא פתח פתח. אז אתה לא יכול לומר שהוא לא קדוש. וכתוב, והקים מבחוריכם, והקים מבניכם לנביאים,
ובחוריכם לנזירים. עתיד לבוא, הנבואה תחזור, וגם הבחורים, הבנים יהיו נביאים, והבחורים יהיו נזירים. אם כן זה מעלה, כמו נביא. אז אתה לא יכול לומר, זה אסור. ואשת מנוח, היא קיבלה על שמשון נזירות. נזירות שמשון. נזיר יהיה. אז אם כן זה מעלה. וכשהוא גזר את השיער, איבד מעלתו. אם כן, המעלה שלו בזכות הנזירות. למה הוא היה צריך להיות נזיר? תפקידים מסובכים, מורכבים, לצלול בעומק הטומאה, אז הוא צריך להיות נזיר, עומק הקדושה. ולמאן דאמר אחד, גם שמואל הנביא היה נזיר. גם הוא מבטן, על פי אמו. אז אתה לא יכול לומר, שהנזיר הוא חוטא, הוא קדוש. אז יש פסוק חוטא, יש פסוק קדוש. יש סברות חוטא, יש סברות קדוש. אי בעיתי מה קרא, אי בעיתי מה סברה. אומרים חכמים, במסכת תענית י"ד, לא קשה. מציל את ציורי נפשי, יכול לצייר עצמו, לא מציל את ציורי נפשי. הוא יכול לעמוד בזה, או לא יכול לעמוד בזה. אם הוא יישבר גופנית, או אפילו נפשית, אז מה זה שווה? לא לך כוח, אתה תישבר. אם הוא לא נשבר גופנית ונפשית, קדוש. היה בירושלים רב גדול, הרב צבי יהושע מיכל שפירא, שהיה פרוש, קיצוני. לא אוכל, לא שותה, לא ישן. ישן במידה, נשען על הקיר, לא יודע. תלמידו, הרב חרל"פ, הלך כרבו, נעשה חולה, אמר לו הרב קוק להפסיק מיד. הרב יהושע מיכל שפירא זה לא לחיקוי, הוא היה עם כוחות גופניים אדירים, הפסיק, אמרו בירושלים. הרב קוק הציל את הרב חרל"פ ממוות, כפשוטו. לא כל אחד יכול לעמוד בזה. גופנית, גם נפשית. אם הוא לא נהנה, הנאות מותרות, אם הוא צם, הוא נשבע. לא קשה. מי שיכול לעמוד בזה, קדוש. מי שלא יכול לעמוד בזה, חוטא. איך אדם יודע? אדם צריך לדעת איפה הוא עומד, מה מדרגתו. לא תעלה במדרגות על מזבחי, דרוש, אלא לא קפיצה, מדרגה. עולה מדרגה, עולה מדרגה, לא, כבש. לאט לאט, בסבלנות, לא בקפיצה ולא בדליגה. שם הדין הוא בגלל צניעות. לא תגלה ערוותך עליו, אבל דרוש. אל תקפוץ מדרגות, תדע איפה אתה עומד.
מטורץ. סוגריים. הרמב"ן אומר, אשר חטא על הנפש, חטא על הנפש שהוא הפסיק להיות נזיר. הוא מחבר מעלת הנזירות לאשר חטא. הסברנו קודם, חטא על הנפש, כי הוא צייר את עצמו. לא, אומר הרמב"ן, כבר היית שם, למה ירדת? לא משנה. גמרא, יכול לצייר, לא יכול לצייר. נזירות, פרישות, יושב בתענית, זה ליחידים. מסילת ישרים. מידת הזהירות לא לחטוא, כולם. מידת הזריזות לקיים מצוות, כולם. מידת הנקיות לא לעשות עבירות, אבל שכולם עושים, כולם. ומכאן פרישות ליחידים. גם הוא דן בזה. מביא מאמרים שפרישות זה טוב, נקרא קדוש. מביא מאמרים שפרישות זה רע. אולי הוא מביא את הירושלמי, לא דייקה מה שעשרה תורה, לא הרמב"ם. הוא מסיק מסקנת הגמרא. יכול לעמוד, לא יכול לעמוד. והוא אומר, למה התורה לא ציוותה על פרישות? כי לא כל אחד יכול לעמוד בזה. אבל חייבים להיות פרושים. אי אפשר לאומה בלי פרושים. אבל זה לא לכל אחד. זה ליחידים. והם חייבים, ועל ידי זה הם מביאים ברכה לכל האומה. על ידי היחידים האלה שהם פרושים. אם זה ככה, אנחנו מבינים ש... הנזירות היא מושווית בגמרא ליושב בתענית, ולכן היא שייכת למידת הפרישות של מסילת ישרים. אז אנחנו כבר יודעים, אנחנו לא, אנחנו בשטח מוכר. הנאות העולם הזה, מסילת ישרים פרק א', אינן אסורות, הן מותרות. הנאות כשרות, כן, לא חזיר. הן מותרות. במדרגות הראשונות, 1, 2, 3, הרמח"ל לא מזכיר שיש בעיה ליהנות. תהנה. זה לא עבירה, אבל זה גם לא מצווה. אין עבירה ליהנות, אין מצווה ליהנות. איך קוראים לזה? ניטרלי ולועזית. בעברית, רשות. מצווה, עבירה, רשות. אסור, חייב, מותר. מותר זה לא מצווה, מותר זה לא אסור. מותר. הבית הזה שלי, הבית הזה שלך, הוא באמצע שטח, לא שלי, לא שלך. לא רע, לא טוב, ניטרלי. ולכן, בזה שאדם נהנה, הוא לא עושה מצווה, אבל הוא לא עושה עבירה. אני עוד קשרות. כמובן. לא להגזים. מה הגזים?
נעשה משועבד. בין סורר ומורה. מה? שאתה לוג יין וחל תחתימר בשר וחייב מיטה? זה מתחיל בתחתימר בשר ולוג יין, ואחר כך אין לו, אז הוא גונה וזה, בסוף רוצר וזה שודד וזה. המדרון החלקלק. הוא מגזים. הבן סורר ומורה. אינו שומע בכל אביב, אינו שומע כנימו. זה מתחיל בענת בשר ויין, וזה נגמר ברצח. שודד. לכן נידון על שם סופו, ימות זכאי, ולא ימות חייב. ההונאות הם לא מצווה, הם לא עבירה, הם צורך. מי שלוקח רק מה שצריך, זה פרוש. מי שלוקח מעבר למה שצריך, הוא לא פרוש. אבל הוא זהיר וזריז ונקי, כלומר צדיק. הוא לא פרוש, הוא לא חסיד, אבל הוא צדיק. והצדיקו את הצדיק. יבוא לדין, יבדקו? לא. הוא לא עשה עבירה. גם אם הוא נהנה הרבה, הוא לא עשה עבירה. נהנה מהבוקר עד הערב. אוכל כל היום, כל הלילה, נונסטופ. אבל אמרת, הבן סורר הוא מורה. הבן סורר הוא מורה, הוא גנב. הוא גנב כסף מאביו. כדי לקנות תחתימר בשר וזה וזה. אבל אם הוא לא גנב, מותר לך ליהנות כל היום. זה לא עבירה. אבל זה לא מצווה. אבל זה לא מומלץ. כי זה מדרון. לא מומלץ. לא מומלץ, זה לא אומר שאסור. לא מדבר פה בריאות, הורס את הבריאות. לא הורס את הבריאות. אדם רגיל, כמונו, אסור לעשות עבירות, אסור לעשות מצוות, מותר ליהנות כמה שאנחנו רוצים. מומלץ, לא להיות משועבד להנאות, ולא להגזים בהנאות, זה מוביל למקומות לא טובים. יחידים, כן, רישות. פשוט, נסירות, אבל לראות אם מצי או לא מצי. האם הוא יכול לעמוד בזה או לא. אם לא יהרוס את הגוף. כלומר, רב חרלב. אם הוא לא יתגאה. מי הנזיר שיתגאה? אבשלום. אבשלום, אומרים חז"ל, התגאה בשערו. כל 30 יום, היה עושה, אפשר לקבל תנ"ך בספר שמואל, כל 30 יום היה עושה חגיגה, גוזז את השיער ומשוויץ, אני נזיר. הוא באמת היה נזיר. הוא באמת היה אדם חשוב מאוד. אבל התגאה בשערו. אחיתוף. התגאה בשערו. ולכן, מידה כנגד מידה. נענש בשערו. אם הוא נזיר איך הוא גילח כל 30 יום, נזיר עולם, מותר כל 30 יום. נזיר רגיל,
מותר. כשהוא גמר, נזיר אותו. שנה, שנתיים, כמה שהוא נדע. נזיר עולם? כל 30 יום. נזיר שמשון? כל החיים. נזיר רגיל? נזיר עולם? נזיר שמשון. שמשון לא היה מוריד כל 30 יום. הגן אבשלום נתגעה בשיער. זה סכנה. אדם מחמיר, משוויץ. תראו. איך אני... זה... ניזהר. פרק י' פסוק כ"ו. וכאבשלום לא היה איש יפה בכל ישראל הלל מאוד, מכף רגלו ועד קודקודו לא היה בו מום, ובגלחו את ראשו, והיה מקץ ימים לימים, 30 יום, אשר יגלח כי כבד עליו וגילחו, ושקל את שיער ראשו 200 שקלים באבן המלך. מה? הנזיר אמר, שמעון הצדיק, היה כהן, אני אף פעם לא אכלתי אשם נזיר. הוא לא בטוח. לשמע, לא לשמע, הוא לא בטוח. חוץ מפה בא נזיר, בחור, צעיר. זה במסכת נזיר, מסכת נדרים. וקבוצותיו טלטלים. מה ראית? לגזור את שערך? באתי אל המעיין לשתות, ראיתי את הבבואה שלי, פחז עליי יצרי, קפץ עליי יצרי. אמרתי לו, אני נשבע, אני אגלח אותך לשמיים. אני מפחד מיצרי. היה יכול כמובן לקחת מספריים ולגזור. לא. לשמיים. אמר שמעון הצדיק. זה נזיר אמיתי. זה הפוך אצל היוונים מהבחור נרקיס. הסתכל על הבבואה. איך אני יפה, לא יכול להיפרד מהמעיין. נתקע שם, היכה שורשים ונהפך לפרח הנרקיס. זה הסיפור ההפוך, הוא שבוי ביופי שלו. פרויד עשה מזה בישול. נרקיסיזם. נרקיסיות, נרקיסיזם, זה בן אדם שמסתפק מעצמו בעצמו על ידי עצמו. שבע רצון מעצמו, נהנה מעצמו, מהיופי של עצמו, חולה אני. זה נרקיסיזם. כמובן, הענווה היא מכת מוות לנרקיסיס. מעניין. סיפור הפוך. אצל היוונים ואצלנו. צריך להיזהר. מידת הפרישות צריך לבדוק. אם יכול לעמוד בזה או לא. הוא לא יכול לעמוד. הוא מתגאה. אמרנו, לא יכול לעמוד גופנית, לא יכול לעמוד נפשית, לא יכול לעמוד בזה מוסרית. הוא משוויץ שהוא מחמיר. אתה מחמיר? אל תשוויץ. זה נקרא יוהרה. רעפתנות דתית. המכונה ב... עברית מדוברת,
דאווינים. אל תעשה דאווינים. רוצה להחמיר? אף אחד לא צריך לדעת. צריך להיזהר. אם כן, שני דברים. היהודי הפשוט מותר ליהנות. רק עצה טובה. אל תשכב את זה. אבל עקרונית מותר. אמרה, ארז אבת חלב ודבש. אז בשביל מה זה? ארז חיטה וצהרה וגפן תבואה ורימון. ארז זה שמן ודבש. ארז יוצאים בבקעה ובהר. ארץ אשר לבטר השמיים תשתה מים. חדש מפני ישן תוציאו. ישן מפני חדש תוציאו. נו, ברוך השם. אז זה מותר. אבל, ניזהר. וישמן ישורון, ויבט. שמנת אבית, כסית. השלווה הגשמית שתבוא לאומה בספר אורות אחרי התחלת הגאולה. כלומר עכשיו, שלווה גשמית, וזה, יש הרבה. היא תביא את האומה והאידיאלים, הניסיים, השאיפה אליהם, ירדו, ויבואו ימים אשר תאמר הנה מלך חפץ. האידיאלים יפלו. למה? גשמיות. מסוכן. וגם הוא מסוכן, הפרוש. יישבר גופנית, יישבר נפשית, יישבר מוסרית. בני גד ובני ראובן, נבנה גדרות לצוננו וערים לטפינו. ומחזל, הנה, אתה רואה? צון, ילדים. לא, ילדים זה יותר חשוב מצו. התבלבלו. זה צורך, זה לא אידאל. אמר רבי נחמן, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. הקשה. איך אפשר להיות בשמחה תמיד? יש צרות, יש רעב, יש צמא, יש פוגרומים, יש מחלות, יש גירושים. הוא מתארץ. תלוי מאיפה אדם יונק שמחה. אם הוא יונק שמחה מן הגוף, אי אפשר להיות תמיד בשמחה. למה? כי לפעמים הוא בריא, לפעמים הוא חולה, לפעמים מגרשים, לפעמים מכים. אם הוא יונק שמחה מהנשמה, אפשר תמיד. כי בכל מצב אדם יכול להיות טוב וצדיק, בין שהוא בריא, בין שהוא חולה, בין שהוא מקים אותו, בין שמגרשים אותו, בין שהוא עשיר, בין שהוא... כלומר, מצווה גדולה להיות בשמחה, תרגום, תהיה שמח מהנשמה. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. כדי להיות בשמחה תמיד, צריך התביית לשמחת הנשמה, ולא של הגוף. כי אם זה של הגוף, אתה לא יכול להיות בשמחת תמיד. כלומר, האמירה, מצווה גדולה להיות בשמחה, זה על האמירה, מה שחשוב זה לא הגוף, זה הנשמה. זה. אבל הוא אומר את זה בצורה שזה ימשוך אנשים. כלומר, הנאות הגוף הן לא זהות לאושר. אושר זה נשמה. הנאה יכול להיות גוף, יכול להיות נשמה. יש גם הנאת הנשמה, ודאי. אז זה אושר. על מה יש הנאה לנשמה?
עושה דברים טובים. שיש הנאה לאנשים. ולכן, אנחנו אנשים רגילים, מותר ליהנות, אבל לא לחשוב, אבל לא להגזים, כי ישמן ישורון ויבט. וגם לא לחשוב שמשם יבוא האושר. לא. משם רק בא הנאה חולפת כזמן בליעת האוכל בגרון. לא? נגמר. לא, לא, לא להשתעבד לעולם הזה. הנזיר, הפרוש, הוא לוחם. לא להשתעבד לעולם הזה. רמב״ם, שמונה פרקים, אל תהיה פרוש. למה? מה, הקדוש ברוך הוא ברא לשווא? התורה לא ביקשה להסתגל. אז מה התורה אמרה? שיווי. דרך האמצע. לא סקפן ולא זוללן באמצע. האמצע של הרמב״ם זה פסגה בין שני תהומות. פה תהום, פה תהום. באמצע. אפשר מהרמב״ם, פרישות בתור הדרכת מעבר. אני זולל וסובה, זולל וסובה כל היום. די, די. במשך 3 שבועות, אוכל רק לחם וזיתים. כדכתיב. עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר עוד לא שתינו. אם אין קוויאר יש לחם וזיתים, להקת צהל לפני שנולדת. אבל זה הדרכת מעבר. מילה נרדפת, תרופה. תרופות זה בריא, זה לא בריא. אז אם אתה לוקח תרופות, יהיה יותר גרוע בלי תרופות. זה הבדיחה. הלך לרופא, נרשם. הלך לבית מרקחת, קנה. זרק לפח. אז בשביל מה הלכת לרופא? יהודי צדיק, ירא שמיים, הוא צריך לחיות. אז למה הלכת לבית מרקחת? יהודי צדיק, ירא שמיים, הוא צריך לחיות. אז למה זרקת לפח? גם אני צדיק, ירא שמיים, רוצה לחיות. תרופה זה לא בריא, אבל זמנית אפשר תרופה. אומר הרמב״ם, לפעמים באופן זמני אפשר פרישות. אבל תשמע, אומר הרמב״ם, בכל זאת יש קושיה. על ידי פרישות, אדם גובר על מידות רעות. אז אולי כדאי פרישות. עונה הרמב״ם. ואתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא חשב על זה? אם אתה תקיים תרי"ג מצוות, לא לך בעיות. זה מובנה. בילט אין. מה אתה רוצה? לעשות כמו נוברטוק? אומר הרמב״ם, כאילו. שכדי ללמוד מידת הענווה, העניבות, מתגלגל ברפש, וכולם אומרים, טיפש אידיוט, ענווה. עומד, אוסף נדבות, בטלן, צעיר, לך לעבוד, ענווה. נכנס לחנות מסמרים, אפשר לקבל לחם, טיפש, ענווה. עומד בתחנה מרכזית של הרכבת ומתפלל, והגויים מסביב אומרים, יי, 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 ענווה. חשוב ללמוד ענווה. אז הוא צודק. הסבא ממנו ורדוק. לא אומר הרמב״ם. הקדוש ברוך הוא חשב על זה. תכבד הורים, זקנים ותלמידי חכמים, תצא ענב כמו פיתה.
עם האנשים האלה. שהם נותנים לך הוראות, קום, שב, די, לא נכון, כן נכון, מה זה, לגמרי, מה זה. גם הורים, גם חכמים, וגם זקנים, אתה תצא ענב. אין צורך להתגלגל ברפש ולהתפלל בתחנה מרכזית בוולדיווסטוק. אין צורך. זה בפנים. אבל, והוא מביא הוכחה, הרמב״ם. יושב בתענית, נקרא חוטא. אבל, במורה נבוכים, היושב בתענית הוא קדוש. סתירה, סתירה ברמב״ם. מה היינו עושים בלי סתירות ברמב״ם? לא קשה. משנה תורה זה בשבילנו, מורה נבוכים זה בשביל יחידים. הקדמת מורה נבוכים עם הספר הזה הוא רק יהיה טוב בשביל אדם אחד מתוך 10,000 בשבילו כתב. קו קיצוני של פרישות מורה נבוכים. הוא אומר, יש אנשים יושבים ואוכלים ומדברים על אוכל. הצ'ולנט הזה, והקיגל הזה, זה קיגל פולני עם צוקר? זה קיגל רוסי עם מלח. אני מעדיף קיגל ירושלמי. גם צוקר, גם מלח. מדברים על אוכל. אומר הרמב״ם, זה דומה לבני אדם שיושבים בבית שימוש קבוצתי ומחליפים חוויות על מה שיש. יש לך עצירות? לא, לי שלשול. כמה שלשול, כמה יוצא לך, כמה זה נוזלי, כמה זה עצירות. הוא אומר יותר גרוע, כי לשירותים חייבים ללכת. ואוכל אפשר להתאפק. הוא אומר יש בן אדם, הוא עובד בשביל המלך, צריך להעביר את המזבלה העירונית מלאה צועה, ממלא סלעים, דליים ומוביל. במקום ללכת מסביב, הוא עובר באמצע העיר, פוגש חברים, מה יש לך פה? צוע? בואי אפשר להסתכל. זה לא בשביל להסתכל, תעביר מהר ודי. ודאי שצריך לאכול. לדבר על אוכל. טיולי מסעדות. ספרי בישול, מדפים קילומטרים של ספרי בישול. כזה וכזה. אנשים לומדים טבחות, שאני מבשל 3 שעות. בסוף יוצא איזה אוכל קטן, סנטימטר. הכמות לא גדולה, אבל האיכות. מותר, אבל לא במורה דיווחים. מורה דיווחים זה ליחידים, זה לא לכולם, זה לאחד מתוך 10,000. משנה תורה, שעון הפרקים, למשנה, הקדמה, זה לכולם. מידת הפרישות, כן. ועדיין, לא התמודד עם הסברה, איך אתה יכול לעשות דברים שהקדוש ברוך הוא נתן לך לאכול? שמה, יש יחידים, אבל צריך להתמודד עדיין עם קושייה, לא? אז למה השם ברא את הדברים האלה? א', הוא ברא בשביל כולם. אתה לא לבד. ישיבת עטרת כהנים זה לא הישיבה היחידה שלא אוכלים כלום. יש עוד ישיבות, והם אנשים טובים, והם אוכלים הרבה. ב',
גם מי שיש לו מידת הפרישות, הוא צריך לאכול. למה לא לאכול? אז הוא אוכל כל שדה משמש אחד. היה חכם אחד, לא זוכר ירושלמי או לא, אולי, סיעת ישרים. היה הוא חוסך גרושים וקונה פרי ואוכל. אז זה לא אומר שכל היום אכל פירות. השם ברא את הפרי הזה, צריך לאכול אותו. איזה מין ליצ'י או אנונה. איזה דברים מוזרים. אבל השם ברא, צריך לאכול. פעם בשנה היה אוכל, בסדר. אבל לא כל היום אוכל ומשמין, אוכל ומשמין, קונה כל חודשיים מכנסיים. מטורץ. מידת הפרישות היא שייכת למידת החסידות. אומר המסילת ישרים, רק פרישות בשב אל תעשה, וחסידות בקום ועשה. בלב ועשה. מידת החסידות זה אדם שכל האידאל שלו בחיים נעשה עוד נחת רוח ליוצרו. זה כל מה שמעניין אותו בחיים. אבל יש שלושה תנאים לחסידות. תנאי ראשון, שזה לשם שמיים. נכון. לא לשם להראות. אני מחמיא. היו גדולי עולם. החביאו את החומרות שלהם. אף אחד לא יודע. על הארץ תישן, הוא ישן על הארץ. אף אחד לא יודע. רק אשתו. וכן הלאה. תנאי ראשון, שהוא עושה לשם שמיים לחסות הנחת רוח ליוצרו. אם לא, זה לא נקרא שהוא יכול לעמוד בזה. הוא לא עומד בזה. הוא נכשל. צריך עיון גדול, כמו מידת הפרישות שאמרנו, יכול לעמוד בזה, לא יעמוד בזה, ירוס את הבריאות, לא ירוס את הבריאות, עיון גדול. שלוש, צריך סייעתא דשמיא, שלא להתבלבל. אבל אם הוא עושה שני הראשונים, לשם שמיים, עיון גדול, הקדוש ברוך הוא לא ימנע ממנו טוב, ייתן לו סייעתא דשמיא. לשקול היטב. גדליה בן אחיקם החמיר לא לקבל לשון הרע כשמותר, ונהרג והביא אסון. אסור היה לו להחמיר. אסור להאמין למחש בי. רבי זכר בן אבקולס ענב. טעות. היה צריך לתפוס פיקוד ולחליט. או שהורגים את הבן אדם הזה, או שמקריבים את הקורבן. זה עבירה, זה עבירה, וזה פיקוח נפש. מי אני, מה אני, מי אני. יחמיר בענבה. טעות. שלוש. הוכיח, תוכיח. נכון. אבל זה לא מידת חסידות, זה מצווה. אבל זה בכל זאת מידת חסידות. מה, אתה תתחיל להוכיח את כל עם ישראל? אבל לא תישא עליו חטא. אל תעליב אותו. אני לא יודע בלי להעליב. ואשתוק. ארבע. רצים למצווה.
אני רץ, אני אוהב לעשות מצוות. אבל אלתרים הם אחרים. הכהנים ואת המקדש היו רצים על הכבש, כל אחד להיות ראשון. ופעם אחד הפיל את השני, ופעם אחד דקר סכין את השני. מה זה פה? כמו הסיפור. אחד מתחיל להרביט. פתאום נתרקות את הדלתות, מישהו נכנס. סטופ! יש לי חיוב. הלכות ניזל. דלתות, סטופ! יש לי חיוב יותר גדול. על אבי זל. בואו אחרים ירבה, פוגם די הדלתות, סטופ! יש לי חיוב יותר גדול. מה יכול להיות יותר גדול מאבי? הוא אומר, אני המת בעצמו. אני מת להיות שליח ציבור. אז אנשים רבים. מחפשים כבוד. הוא רוצה להיות שליח ציבור. הוא נעלב שהוא לא שליח ציבור. צריך לפייס אותו 3 שעות כל הגבאים. אבל הציבור לא רוצה, לא שומעים. הקול שלו, לא. או שהוא ארוך מדי או קצר מדי, לא יודע מה. פעם הייתי גבאי. היה שם תלמיד חכם אחד. אחד מהתלמידים, אבל תלמיד חכם. הוא אוהב להיות שליח ציבור, מה אכפת לו? הייתי מציע לו כל פעם. אבל כתוב בהלכה צריך לסרב. 3 פעמים. פעם שלישית הולך. אז הייתי אומר לו, אתה רוצה להיות שליח ציבור? אני עושה. אתה רוצה להיות שליח ציבור? אתה רוצה להיות שליח ציבור? רץ! כי ככה זה הלכה, צריך 3 פעמים. בטח מה אכפת לי, הוא רוצה להיות. שיהיה. רצו למצוות. מצווה, 5, דוגמה 5, בפרק כ' משקל החסידות מסילת ישרים. תעשה חומרות בצינה שלא יתלוצצו. מצוות שיתלוצצו, מה אני יכול לעשות? אבל חומרות, תעשה בצינה, מתלוצצים, אתה גורם להם עבירה. רבי טרפון. הוא החמיר לקרוא קריאת שמע, סוף פרק ראשון ברכות, בשכיבה, שנאמר בשורבך. בתהילת פוסקים, בזמן שאתה שוכב. אבל רבי, אבל בית שמאי פוסקים, בשכיבה. קריאת שמע של השחרית במידה, קומך, של רבי, בשכיבה. אז הוא החמיר כבית שמאי. ותהילה לא אכפת. אתה יכול בישיבה, בשכיבה, בעמידה. באו ליסטים, כמעט הרגו אותו, אמרו הרמים, יהורגים אותך. אם היו הורגים אותך, היה מגיע לך. כי עברת על דברי בתהילל. הוא לא עבר על דברי בתהילל. בתהילל לא אכפת להם. אבל זה לא ככה, הייתה מחלוקת אדירה בתהילל בית שמאי. ובעמל עצום נפסקה הלכה כבתהילל. עכשיו, ברבים, אתה עושה כבית שמאי? אתה מערער את הסמכות של בתהילל. זה חמור מאוד. כמו שיש היום מערערים בסמכות של הרבנות הראשית. זה חטא חמור. אז החרדים פתרו כשרות חלופית, ועוד יש פתרו כשרות חלופית. אתה מחליש את הרבנות הראשית. וכן הלאה. אז כל מידת חסידות, או מידת פרישות, צריך לשקול היטב. אם אין שכרו, יוצא מפסדו. זה תנאי שני. תנאי שלישי, השם יעזור. תנאי ראשון, שזה יהיה לשמה. לא לעשות רושם. יצר הרע של הגאווה. מסילת ישרים, כל מיני סוגי גאווה, כולל גאווה
שמתחפשת בענווה. הולך ככה, בודק אם כולם רואים, שהולך ככה. הנער מציג את עצמו. כי יש לו כל המעלות בעולם, ומשבחים אותו על זה. אבל חסרה לו המעלה שהוא ענב, לא ענב. אז הוא מציג שהוא ענב. זה הענבה שהחכמים דיברו, שהתורה דיברה. אנחנו לא צריכים להיות פרושים. תאכל, תישן. מי שלא ישן הורס את הבריאות. מי שלא ישן מקצר את החיים. אז הוא לומד יותר כי הוא לא ישן בלילה, אבל בסוף הוא יחיה פחות. אז מה עשית? לפעמים הוא נשבע. תישן. לא להגזים, לישון שעות על גבי שעות. עניין רגיל. תאכל, תנוח. אל תלך עם בגד מסק תחת הגופיה, וזה מגרד ומגרד. פעם ראיתי הפגנה של חרדים עם בגד סק מעל החליפה. אז מה זה עושה? זה לא מגרד. סימן, התורה נקראה, לא יודע מה, שצריך ללכת לצבא או עבירות דומות. היה מלך ישראל, לא זוכר מי. בן יואש, כן, יואש. היה מלך רשע. יום אחד עבר ליד החומה, נקרא הבגד, היה לו לבוש שק. אז אומנם הוא היה רשע. ירבעם בן יואש, אבל הוא עשה תשובה. עשה תשובה וחטא. קורה, מורכב. אבל הוא לא הציג בפני כולם הדברים האלה. צריך לשמוע. טוב, ביררנו היטב את הסוגיה הזאת. אמנה. הנזיר הזה יגלח לשם השם. ואם הוא יגלח סתם, שלא יהיה בעל גאווה, גם טוב. שם השם יותר. 8 פרקים, 4 פרקים ראשונים, צריך מידות טובות. אם אין לך מידות טובות, אתה לא בן אדם. 4 פרקים אחרים, צריך מידות טובות בשביל ריבונו של עולם. לא בשבילך. גם בשבילך זה טוב. כן? הקודש שבחול יופיע, נכון? יופיע? רגע, יופיע. לא הופיע, אלא יופיע. יופיע. מתי? אני לא יודע. עוד לא הופיע, אלא יופיע. צריך סבלנות. יכול לקחת 10 שנים, 100 שנה, 1,000 שנה, 10,000 שנה. אבל זה עוד לא עכשיו. זה מדרגת הקדושה של מסילת ישרים. זה לא המדרגה שלנו. אפילו חסידות זה לא המדרגה שלנו. אפילו פרישות זה לא המדרגה שלנו. המדרגה שלנו זה צדקות. ודאי, אתה צודק 100%. אבל זה עוד לא עכשיו. מי שאומר שזה עכשיו, הוא מבלבל את כולם על כל הראש. זה חזון. זה כמה זמן דיברנו על זה, כל מיני דברים שהם חזון
ולא לחשוב שזה ליום. כל דבר, אל תעלה במדרגות אל מזבח. אבל מי שבארץ ישראל, החול הוא חיוני. אם אין לך כלכלה, כל המדינה נופלת. אם אין לך צבא חזק, כל המדינה נופלת. אם אין לך פוליטיקה מסודרת, ובזה, גם המדינה נופלת. זה הכרחי. עוד לא כזה מדרגה של מדרגת הקדושה, אבל זה הכרחי. אתה באופן אישי לא צריך להיות עשיר. כבר נסע בזה, חבל. אבל מדינה צריך להיות עשירה. מדינת ישראל ברוך השם היא עשירה. צריך כסף, כסף רזרבי. מטוס נופל, כמה זה עולה מטוס? 50 מיליון דולר. 50 מיליון דולר. לא, זה בחולצה השנייה. זה הרבה כסף. 50 מיליון דולר. משהו כזה. 100 מיליון דולר. לא, מטוס בזול. בשביל הישיבה מספיק. 100 מיליון דולר. 50 מיליון דולר. 100 מיליון דולר. זה יקר. זה הרבה כסף. אז מדינה חייבת להיות עשירה. אין מה לעשות. זה צבא חזק, זה הכרח. אבל זה לא... זה כבר לדבר על קדושה. רגע. לדבר שלא יהיו עבירות במדינה. זה כבר יהיה מכובד. אין, זה לא. יש עבירות, כן. חילול שבת, במשפחה, בקשרות, יש הרבה עבודה. עוד לא הגיע הזמן להופיע את הקודש מהחול. בינתיים, לא לעשות עבירות. יהיה מכובד. ממציאים כל הזמן עבירות חדשות. כן. הפנאי הוא הנאה. יש הנאה גופנית, יש הנאה כזאת. אבל זה לא צורך. זה לא. זה צורך, הנאה זה צורך. אדם צריך קצת להתאוורר, וקצת וקצת. רמב"ם שומע פרקים, הוא לומד גמרא, כואב לו הראש, הוא כבר לא מצליח להתרכז, הולך למרפסת, נהנה מן הנוף. לא יודע איזה נוף, אבל בשמיים, נוף. אז לכן גם הפנאי הוא צורך. כי אדם צריך להתאוורר. אבל גם זה לא להגזים. בטיולים או בדברים, בלי סוף, זה הגזמות. כשהייתי בישיבה, המכונה מתנחל לחברון, היו שם, הייתה ישיבה, היו אנשים, עשו טיול לחנוכה. אמרו בוא לטיול. מה זה בוא לטיול? מה זה טיול? עכשיו לומדים. זה לא בין הזמן, הם לומדים. שאלת הרב צודה, שאלת הרב צודה. אפשר לטייל? למה לא? בוולוז'י, טיילו כל שבת אחרי ערבית 5 דקות. הבנתי. סיפרתי סיפור על הרב הזה, הזקן בירושלים, ששאלו אותו, האם מותר לשחק בשבת כדורגל? אמר, ווסי זה כדורגל? צריך לשים כדור ברשת. אמר שישימו ביום שישי. אמרו לא, רוצים לשים בשבת. טוב, אם זה בתוך העירוב, אפשר לשים בשבת. לא, אבל יש 11 אנשים שמים את הכדור. כזה הוא כבד? כדור. לא, לא, זה מסובך. 11 אנשים. 11 אנשים לשים את הכדור. כן, אבל זה לא הכל. יש אחרים שמפריעים. 11 אנשים אחרים מפריעים. שיסבירו להם שלא יפריעו, זה לא יפריעו. לא. הם רוצים לשים את הכדור ברשת שלהם. אז שיקנו כדור לכל קבוצה. לא. רוצים אותו כדור. אבל זה וזה, שויטה. פטור מן המצוות, שויטה. לפעמים מגזימים.
כדורגל, קבוצת האוהדים, איך זה נקרא? האוהדים? יש איזה שם. אוהדים? הם הולכים מכות. מה? הם הולכים מכות רצח. רצח! פוצעים אנשים, האוהדים. לפעמים ברחוב, עם שתי קבוצות אוהדים נפגשות. אוי ובוי. וגם במגרש לפעמים. חבר'ה, זה רק כדור. הולכים מכות רצח. יום אחד פגשתי שני שוטרים. אתה זוכר אותנו? כן, כן. עכשיו אנחנו שתולים מהמשטרה בקבוצות אוהדים. אחד בקבוצה הזאת, אחד בקבוצה הזאת, כדי למנוע התכסכויות. אז הם כאילו עדים וצועקים, קדימה, ואה, תכניס לי כדור, וזה, והוא מכניס את הכדור, הוא קם וצועק, יש אלוהים! לא יש אלוהים. הוא אלוהים. זה שהכניס את הכדור. ואז הם בקשר אחד עם השני, כדי למנוע התנגשויות בנקודות. עד איפה הגענו? אבל חייבים, פיקוח נפש. אז זה נאמר, חבר'ה, הגזמתם, אז צריך תרבות, צריך תרבות כשרה. וגם תרבות כשרה, לא להגזים. טוב, עד כאן היום.